איך אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. רחוב ישן בצהרי היום, לצדם בתים עם גג אדום, במספרה ממול יושב אדום, מסתבר פסי רכבת חוצים שדה, וגשר מעל הפסים חוצה, מכולת בית מלון, בדואר בלי חלון, כן כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. Elokeinu letono yizkere
אחת הסיבות שהסכמתי לנסוע לפולין הארורה הייתה רצון לבקר בבית הקברות בקלצה, לעמוד נוכח מצבתם של 45 ילדי קלצה, להיפרד ולבקש את סליחתם. כמעט היום שנלקחתם, שוב לא צרדתי צחוק של ילדים. כמעט היום חדלתי לקפוץ ולשחק. איבדתי את תום ילדותי. שוב ושוב אני שומעת אתכם מתחננים ובורחים וצועקים, וזעקתכם מצלצלת באוזניים למעלה מ50 שנה. אתם נרצחתם ואני נשארתי בחיים. למה אני, שאלה זאת מלווה אותי עד היום. כאן מצאתי את התשובה. אני עומדת לפני קבריכם, אבל לא לבדי באתי עם הבנים שלי ועם קבוצת בנים שהם דור שני ושלישי לשרידי השואה. נקמתי את נקמתכם, נקמת דמכם הנקי והתמים. על אפם ועל חמתם של הרוצחים הקמנו בית בארץ ישראל. נלמדנו דורות, הם וצאצאיהם יזכרו ויזכרו את אלה שנרצחו ויעשו כל שביכולתם, שבעזרת השם לא תקום ולא תהיה עוד שואה. ודים עושו הלחיו אלו מנחם מכל אויביו כל רודפיו השיגו בין המצורים והאבא בוכה בן זה לא משנה והנה העצים והאש ואם לא ניפגש אז תמשיך לבקש יהודי עד הסוף מתעקש תמיד הכל בחוץ בהיר ברוח סער וסופה קרה תזכור ותתחזק אני איתך תחזיק חזק הלב קטן שלי
Es achai, anochi מבקש, הגיד לי, איפה הם רואים? סבא חיים נולד באילון שבפולין ב-1925 להוריו אברהם ואסתר. אחריו נולדו עוד שני אחים, ברוך ומשה הקטן. סבא היה היחיד ששרד ממשפחתו. סבא שלי נפטר לפני שנה ויותר. סבא, אני עומדת עכשיו על אדמת פולין הגבורה הזו וחושבת לעצמי איך ולכן אני רוצה גם להגיד לך תודה, כי אני לא חושבת אם אי פעם הודעתי לך על זה. אז סבא, תודה לך על זה שהיית סבא אוהב ומחבק ונותן, תמיד נותן. תודה לך על 16 שנים הנפלאות שהיית סבא שלי שהספקתי להכיר אותך בהם, למרות שדווקא שאני פה עכשיו ואתה לא עשית לי את השיחה שתמיד היית עושה לכולם לפני שהם עשו לי אושוויץ. עכשיו אני מבינה את הכבוד הגדול בלהיות ניצולת שואה, בלהיות נכדה של ניצולת שואה, למרות שזה הדבר שתמיד היה ברור לי מאליו. סבא, בזכותך אני עומדת פה עכשיו עם גב סקוף ולא רועדת מקור או חם לי או פוחדת. אני בטוחה שאתה מסתכל עליי עכשיו מלמעלה עם החצי שלי של המשפחה שלך ומחייך אליי, שולח לי חיבוק מרחוק. התגעגעת אליך כל כך ואוהבת אותך. Es achai, anochi מבקש, es achai, anochi מבקש, es achai, anochi מבקש, הגיד לי איפה הם רואים